אוקיי, אז נעים מאוד. מי שלא מכיר, אני עורכת דין סוזנה ז'וקו, ואני רוצה להסביר לכם על הכלי המשפטי שנקרא ייפוי כוח מתמשך. קראתי לזה לקחת שליטה על גורלי, כי בעצם מדובר בכלי שאנחנו יכולים היום, כאשר אנחנו צלולים ומבינים בדבר, להחליט מי ייקח החלטות במקומנו ביום שבו אנחנו לא נוכל לקבל החלטות. מסיבה כלשהי, זה יכולה להיות סיבה כתוצאה ממחלה זחלנית למשל, כמו דימנציה, אלצהיימר, מחלות זקנה למיניהן, או משהו אקוטי, כמו תאונה חלילה או פגיעה מוחית, שבעצם שמה אותנו בחוסר הכרה וצריכים לקבל החלטות בין על רכוש שלנו או על הגוף שלנו. ולכן בייפוי כוח מתמשך זה כלי שמאפשר לתת ייפוי כוח לבן אדם שאנחנו סומכים עליו, אחד או יותר, בתחומים שעוטפים את החיים שלנו, תחומים הרכושיים, העניינים האישיים, למשל אם אני רוצה לעבור לדיור מוגן או לא, או לקבל אשפוז בית או לא, נגיע לדוגמאות גם בהמשך, וגם בתחום הרפואי. אז אנחנו נעשה פה העבר, רק שנייה ברשותכם, ככה. אז אנחנו מדברים בעצם, אנחנו נמצאים במסגרת החוק שנקרא חוק הכשרות המשפטית. אולי שמעתם עליו, זה חוק שבעצם גם דואג לכל הנושא של אפוטרופסות. והשינוי זה בעצם שינוי בתוך החוק, אוקיי? הוסיפו לנו סעיפים בתוך החוק שנוגעים לייפוי כוח מתמשך. עכשיו, מה זה כשרות משפטית? עד עכשיו היה לנו רק כלי אחד, שזה היה כאשר בן אדם לא היה מבין בדבר, היו ממנים לו אפוטרופוס, אולי שמעתם את המונח הזה, שהאפוטרופוס היה או לגוף או לרכוש או לשניהם ביחד. היום כבר לא אומרים גוף, אומרים עניינים אישיים, ככה קוראים לזה, זה שינוי בטרמינולוגיה, מתוך אותה מחשבה של כיבוד כבוד האדם ובעצם שיח הזכויות החוקתי, זאת אומרת כל המינוחים השתנו, ואם אנחנו מדברים על אפוטרופסות, מה שהיה קיים וקיים גם עדיין, במקרה ועדיין הבן אדם לא צלול ולא ערך ייפוי כוח מתמשך, אז נותרה רק ברירה אחת, וזה למנות לו אפוטרופוס. עכשיו, העולם של האפוטרופסות זה עולם של שחור או לבן. יש או בן אדם כשיר או בן אדם חסוי. היום כבר לא אומרים חסוי, אומרים אדם שמונה לו אפוטרופוס, גם מאותן סיבות, ובעצם אין מנעד. היום מבינים שאנשים יכולים להימצא על ספקטרום מסוים, למשל חולי נפש שחיים עם תרופות והם מאוזנים לגמרי עם תרופות, אין שום סיבה לשלול מהם את האוטונומיה שלהם או למנות עליהם מישהו, מנסים כמה שיותר לכבד את האדם ולשמור על העצמאות שלו. זה בעצם הרעיון, המגמה היא בעצם מטובת האדם, שאת זה משקף אפוטרופסות, לבין רצון האדם, שאת זה משקף ייפוי הכוח המתמשך. זה כלי בעצם אלטרנטיבי לאפוטרופסות. אז אם להבין קצת את האפוטרופסות, נוכל להבין את ההבדל בין זה לבין ייפוי כוח מתמשך. אז באפוטרופסות מדובר בטפסים יחסית פשוטים, שממלאים רובריקות, כמו למשל הרופא שבודק ומסמן אם הבן אדם כן יכול להביע את עמדתו בבית משפט או לא. זה מאוד דיכוטומי, זה כן או לא, שחור או לבן. זה כרוך בפנייה לבית משפט. ייפוי כוח מתמשך, לא פונים לבית משפט, זה כלי הסכמי, כלומר בין הממנה, מי שעורך את הייפוי כוח מתמשך, עורך דין עורך אותו, אבל הממנה ממנה מיופה כוח. וזה בעצם הסכם בין שני צדדים, המיופה כוח צריך להסכים למה שהממנה מבקש, ואז הוא חותם, כלומר זה כלי הסכמי לפי דיני החוזים, וזה לא צו של בית משפט כמו שממנים אפוטרופוס. מגיעים לבית משפט רק לעתים מאוד נדירות, כאשר למשל המיופה כוח רוצה למכור בית, אז המחוקק אומר אוקיי, עד פה הבית זה הרכוש הכי יקר לבן אדם, ולכן אני שומר עליו, אני עושה עוד שמירת סף וצריך לבקש את האישור שלי. אפוטרופסות מדובר בבירוקרטיה, אתם יודעים, אגורות, בית משפט, ניירת, וגם אפוטרופוס לרכוש, הוא צריך לנהל רכוש של מישהו אחר, הוא צריך למלא דוחות תקופתיים, לדווח לאפוטרופוס הכללי על הפרטה, איך הבן אדם חי, כמה הוא מרוויח, איזה הוצאות יש לו וכו'. וזה די מתיש. התוצאה בעצם של האפוטרופסות זה שלא מתחשבים במה שהאדם שממנים לו אפוטרופוס רוצה,
כי אי אפשר לשאול אותו, אין לו בעצם זכות עמידה מול בית משפט, הוא לא כשיר, הוא כמו קטין, בוא נאמר ככה. ובאמת היו מגמות דמוגרפיות וחברתיות שהביאו לשינוי ולאימוץ כלים קצת יותר נאורים מהעולם שהיו קיימים. גם העלייה בתוחלת החיים, אבל לא בהכרח באיכות החיים, הביאה לשינוי הזה ולאימוץ הכלי הזה של ייפוי כוח מתמשך. גם ההכרה שהחברה ומערכת המשפט צריכות להקל על בעלי מוגבלויות ועל קשישים, כלומר יותר ויותר מקבלים אנשים עם מוגבלויות בכל תחומי החיים. תפיסת האדם במרכז, שילוב אנשים עם מוגבלויות, בכלל שינוי בתפיסה עולמית ואמנות בינלאומיות, אוקיי? והנחת היסוד בעצם שהביאה לכלי הזה, זה שמינוי אפוטרופוס פוגע בזכות של האדם לחירות, לכבוד, לאוטונומיה, לקניין, ושניתן לשלול ממנו את החירות הזאת רק אם הוא נולד ממילא כזה. אם בן אדם נולד ממילא חסר יכולת להחליט על עצמו, אז צריך למנות לו אפוטרופוס, אבל אם כל עוד אדם הוא עצמאי, והוא מסוגל לנהל את ענייניו, צריך לשמור על החירות שלו ועל האוטונומיה שלו. ואז המסקנה של המדינה במערכת המשפט זה כלי בשם ייפוי כוח מתמשך, שזה כלי לתכנון עתידי, שכל אדם מחליט מי ינהל את ענייניו, כשהוא לא יהיה מסוגל לעשות זאת בעצמו. אוקיי, האדם הזה נקרא ממנה. זה כלי הסכמי כמו שאמרתי קודם, שלא מערב בית משפט, כמעט בכלל, רק לעתים מאוד נדירות. והיתרון המרכזי זה שאדם בוחר מרצונו, כשהוא עדיין צלול, מי יטפל בענייניו ואיך יראו חייו, אם יינטל ממנו כושר השיפוט. עכשיו פה חשוב לציין שייפוי כוח מתמשך לא בא לפתור הרבה דברים שאנשים חושבים שהוא פותר, כמו למשל אדם שהוא סיעודי. אם אדם הוא סיעודי, זה לא יעזור לו שהוא יעשה ייפוי כוח מתמשך למיופה הכוח, כי מיופה הכוח לא יוכל להפעיל את ייפוי הכוח, מכיוון שמדובר בעניין קוגניטיבי, עניין שכלי, כושר שיפוט, כלומר, הוא נועד למצבים שבן אדם לא יכול לקבל החלטות. אם הבן אדם יושב במיטה והרגל שלו למעלה והוא סיעודי והוא לא יכול ללכת לבנק, זה לא מספיק כדי להפעיל ייפוי כוח מתמשך ולהגיד לו לך לבנק, תעשה לי א' ב' ג'. בשביל זה יש ייפוי כוח אחרים, כמו ייפוי כוח נוטריוני, ויש פתרונות אחרים שגם ניגע בהם אחר כך. אבל ייפוי כוח מתמשך חשוב מאוד מאוד להבין שבשביל להפעיל אותו, צריך להתקיים מצב קוגניטיבי מסוים. כלומר, או שהבן אדם כבר לא צלול, למשל לא מתמצא במקום ובזמן, כן? יש מבחנים שלמשל מגיעים לפסיכוגריאטר, והוא בוחן והוא עושה מבחן מיני-מנטל, בודק למשל יכולת זיכרון, לטווח קצר, לטווח ארוך, יש עיבוד הכרה למשל, תאונה, כשבן אדם לא מונשם למשל, אז הוא לא יכול לקבל החלטות בעצמו, ואז אפשר להפעיל את ייפוי הכוח מתמשך. זאת אומרת, זה עניין קוגניטיבי, אז זה מאוד מאוד חשוב להבין. זה לא לצורך בעיות סיעודיות. עכשיו, הממנה יכול לתת ייפוי כוח מתמשך לכל העניינים, או רק לחלק מהם. העניינים שהוא עוסק בהם זה מה שהמחוקק סבר שעוטף את חייו של אדם, שזה כל העניינים הרכושיים, כל העניינים הרפואיים, וכל העניינים האישיים. מה זה עניינים אישיים? למשל, בן אדם דתי, לא מעוניין שיאכילו אותו אוכל לא כשר, אז הוא יכול לכתוב בהנחיות המקדימות, לבקש כי מיופה הכוח לא יאכיל אותי באוכל שאינו כשר. או מישהו שלא אוכל מטוגן, או לא אוכל בשר וכו'. כן, כל אחד זה דברים אישיים. למשל, אני מבקש שלא יעבירו אותי מאזור מגוריי. מישהו מאוד מחובר לקהילה שלו ולמקום שלו, והוא לא רוצה שיעבירו אותו מקום. או אני מבקש שלא ימכרו את הבית עד ליום מות. כל הדברים האלה הם דברים אישיים, כן? לא להוציא אותי ממקום מגוריי, זה אישי. עכשיו, המונחים, כמו שאמרתי, אין יותר את המילה חסוי. היום שופט, כשבאים אליו עם בקשה לאפוטרופסות, הוא קודם כל בודק אם מופקד ייפוי כוח מתמשך. כלומר, הייפוי כוח מתמשך מגן עליכם, זה כמו הערת אזהרה במקרקעין. כלומר, ברגע שעורכים את זה ומפקידים את זה אצל האפוטרופוס הכללי, זה לא אומר שזה מופעל, זה רק מופקד, כמו צוואה שמפקידים ברשם הירושות. ולכן, אם מישהו יבוא וירצה להיות אפוטרופוס שלכם ויגיש בקשה לבית משפט, אז
השופט בודק אם אתם הפקדתם ייפוי כוח מתמשך, זה מתקיים אוטומטית, אני רואה את זה במערכות כשאני מבקשת צו אפוטרופסות, לפעמים אנחנו נאלצים גם לבקש אפוטרופסות, אז רואים ממש את ברירת המחדל שקודם כל בודקים אם יש הפקדה של ייפוי כוח מתמשך אצל האפוטרופוס הכללי, בסדר? וכמו שאמרתי קודם, ייפוי כוח מתמשך משקף את המעבר מטובת האדם לרצון האדם. עכשיו פה אני מאשרת לכם לפתוח מיקרופונים, ולהגיד לי מה דעתכם, מה ההבדל בין צוואה לייפוי כוח מתמשך, כי הרבה אנשים מתבלבלים. אתם רוצים לתת איזושהי התייחסות לעניין, בבקשה. מישהו רוצה להגיד מה ההבדל? צוואה מורה מה יהיה עם הרכוש שלי אחרי לכתי, ייפוי כוח מתמשך, איך אני רוצה שיטפלו בי אם אני לא קשירה, זה משהו אחר לגמרי, אני חושבת. אוקיי, את צודקת כרמלה, הרבה פעמים אנשים אבל מאוד מאוד מתבלבלים, כשבאים לערוך את הייפוי כוח מתמשך, אומרים אבל למה, כבר השארתי לו ככה, עשיתי לו, כבר יש לו את זה בצוואה. אין ספק שצריך להיות הלימה בין הצוואה לייפוי כוח מתמשך, כן? לא שיהיה הוראות סותרות, אם נגיד נתת למישהו בית בצוואה, את לא יכולה להגיד שאת רוצה שהבית יימכר בעודך בחיים ללא יודעת מי, כן? זאת אומרת, אבל ההבדל שאת נגעת עליו, את אמרת בעצם על הרכוש, את אומרת זה על הרכוש אחרי מותי, וזה רכוש כשאני חיה. כלומר, ייפוי כוח מתמשך מתייחס לרכוש, איך להתנהל בו כשאני חיה, והצוואה מתייחסת איך להתנהל על הרכוש אחרי שאני הולכת לעולמי. אז זה הבדל מאוד נכון, שזה בעצם קו פרשת המים, זה בין אם אני חיה לבין אם אני מתה, צוואה זה דבר מאוד חשוב, אבל זה קם לחיים רק כאשר בן אדם הולך לעולמו, ואילו ייפוי כוח מתמשך הוא קיים עד שאני נפטרת. יחד עם זאת, ייפוי כוח מתמשך מתמקד בהמון דברים, גם רפואה, גם בריאות, גם עניינים אישיים. לעומת זאת צוואה, אין אדם יכול להותיר אלא רכוש, ולכן צוואה לא מתייחסת לעניינים אישיים או רפואיים וכאלה דברים, אלא רק לרכוש, זה הבדל נוסף. אבל פה המקום לציין שמה שיפה בכלי ייפוי כוח מתמשך, זה שגם אחרי שבן אדם נפטר, מיופה הכוח בתחום הרכושי בלבד יכול לפעול מכוח הייפוי כוח בתחום הרכושי למשך 3 חודשים. אז למה רק בתחום הרכושי אמרנו קודם? כי כשבן אדם נפטר הוא מותיר אך ורק רכוש, אז מיופה הכוח שמונה לתחום הרכושי יכול להמשיך לפעול, ולמה 3 חודשים? כי המחוקק סבור שלוקח להוציא צו קיום צוואה, או צו קיום ירושה, 3 חודשים. על פי חוק יש זמנים להתנגדויות, פרסומים וכו', וטיפול בתיק. ולכן זה עוד משהו שהוא מאוד יפה בכלי הזה בייפוי כוח מתמשך, וגם יצא לי להשתמש בזה פעם אחת בשביל לקוחות שלי. זאת אומרת, אני מניחה שזה בעיקר מתייחס לחשבונות בנק, לא, כי דירה לדוגמה, אף אחד לא בוחר נכס ב3 חודשים אחרי שאבא שלו או אמא שלו הולכים לעולמם או משהו, זאת אומרת, אני שואלת. אני לא נתקלתי, אבל כן, זה בעיקר מתייחס, בעיקר אנחנו רואים שמשתמשים בזה כשיש עסקים. אז צריך להמשיך לשלם לספקים. כסף נזיל. צריך להמשיך להפעיל את העסק, צריך לשלם לספקים, צריך בעצם לעשות פעולות בחשבון, את צודקת, בכסף נזיל. אז כן, אז זה מה שייפוי כוח מתמשך מאפשר בתחום הרכושי, גם אחרי מותו של אדם למשך 3 חודשים. אז אנחנו נמשיך אחרי שהבנו את ההבדל. ובעצם מתי מתחיל התוקף של ייפוי כוח מתמשך? כמו שאמרתי, כשהממנה כבר אינו צלול בדעתו, בתחום שהוא נתן לגביו ייפוי כוח. אם הוא נתן ייפוי כוח בתחום הרכושי, אז זה בתחום הזה. בעיקרון בדרך כלל עושים על כל התחומים. כאשר עושים ייפוי כוח מתמשך אצל עורך דין, אז עושים גם על רפואה, גם על רכוש וגם על עניינים אישיים. יש אפשרות לעשות ייפוי כוח מתמשך רק בתחום הרפואי, אצל עובד סוציאלי, לא חייבים עורך דין. עורך דין זה רק בשביל לעשות בכל התחומים, אבל אם מישהו מעוניין לעשות ייפוי כוח מתמשך בתחום הרפואי בלבד, הוא יכול ללכת לרופא משפחה, הוא יכול ללכת לעובד סוציאלי, ולבקש למלא שם את הטופס. בסדר? חוות דעת מומחה כי הממנה אינו צלול בדעתו. כלומר, איך זה נכנס לתוקף? זה נכנס לתוקף כאשר מישהו, בר סמכה, אומר שהבן אדם כבר לא צלול. יחד עם זאת, יש אפשרות, שזה עוד משהו יפה בכלי הזה,
שהממנה עצמו יחליט איך ייקבע שהוא לא צלול. למשל, בהחלטה משותפת של כל מיופי הכוח שלי. אם הילדים שלי יושבים ביום שישי ארוחת ערב ביחד, והם מכירים אותי ורואים שאני לא כתמול שלשום, והם מחליטים ביחד שאני לא כשירה, זאת אומרת אני לא מסוגלת להביע את עמדתי ולא מסוגלת לקבל החלטות, אני רוצה שזה יהיה מספיק כדי לקבוע שאני לא מסוגלת לקבל החלטות. כמובן שבייפוי כוח מתמשך יש אפשרות לכתוב את האופן שבו ייקבע, למשל אפשר לכתוב שאם אני מאבדת הכרה בצורה כתוצאה ממשהו אקוטי, אז אני רוצה שזה יתחיל לפעול. כלומר, כל מצב שאני מחוסרת הכרה, אני רוצה שיהיה למיופה הכוח אפשרות בעצם להפעיל את הייפוי כוח וכבר לקחת החלטות עליי. עכשיו, כמובן שאם נכנסתי לבית חולים, עשו ניתוח, הייתי בקומה, חזרתי לעצמי, הייפוי כוח הופעל, חזרתי לעצמי וחזרתי לאיתני, אז בדיוק באותו אופן שבו מפעילים את הייפוי כוח מתמשך, אפשר להגיש לאפוטרופוס הכללי טופס שאומר שאנחנו מבקשים לשנות את הסטטוס מהופעל למופקד, ואז בעצם באופן הזה הוא מתמשך, כלומר אפשר תמיד להכניס אותו לתוקף ולהוציא אותו מתוקף, הוא גמיש. כלומר, זה מסמך שמלווה אותנו כל החיים, עד המוות. אם אנחנו לפעמים מפעילים אותו לתקופה מסוימת, וכאשר בן אדם חוזר לאיתנו, אם הוא חוזר לאיתנו והוא מסוגל לקבל החלטות והכל בסדר, אז משחררים את המיופה כוח מהמחויבות הזאת. אז מה ההבדל בין ייפוי כוח רגיל לייפוי כוח מתמשך? אני שואלת אתכם, מישהו יש לו רעיון? יודעים מה ההבדל? ההפקדה שאת אומרת, כאילו, זאת אומרת, זה אני עכשיו הבנתי מה זה מתמשך, במשפט הזה שאמרת. יש אפשרות לעצור, ייפוי כוח רגיל הוא forever, ככה נראה לי. לא, ופה, אז לא. קודם כל ככה, ייפוי כוח רגיל הוא לא forever, תלוי. ייפוי כוח רגיל לפי חוק השליחות, אוקיי? יש שליח, יש שלוח, השלוח הוא זרועו הארוכה של השליח, לפי חוק השליחות, והוא תקף 10 שנים לפי החוק. אבל יש במקרקעין, אוקיי? ייפוי כוח בלתי חוזר, כי צדדים שלישיים תלויים בו, ולכן גם אם בן אדם נפטר, העורך דין שמחזיק בייפוי כוח הבלתי חוזר, יכול לפעול בשמו ויכול להמשיך ולקיים את העסקה ולרשום את הנכסים והכל. כלומר, יש ייפוי כוח רגיל שהוא ל10 שנים, יש ייפוי כוח מתמשך, תכף נסביר, יש ייפוי כוח שהוא בלתי חוזר, אז זה הבדל, בואו נסתכל על ההבדל. המסגרת הנורמטיבית, הכוונה מאיזה חוק זה מגיע. אז כמו שאמרתי, יש את חוק השליחות, שזה ייפוי כוח רגיל, ואתם זוכרים בתחילת ההרצאה, אמרתי שאנחנו נמצאים במסגרת חוק הכשרות המשפטית. כלומר, ייפוי כוח מתמשך שייך לחוק אחר לגמרי, שמבחינה מהותית הוא הרבה הרבה יותר חזק. אם למשל כרמלה, אני שולחת אותך לדואר, לעשות לי העברת בעלות ברכב, אז אני נותנת לך ייפוי כוח רגיל, וייפוי כוח רגיל אומר שאני מבינה בדבר. אז את השלוחה שלי, את באה במקומי, את הולכת לדואר, ואת אומרת, סוזנה שלחה אותי, ואני מבינה מה שאני עושה, ואת רק פועלת בשמי. לעומת זה, אם היית מיופת כוח שלי בייפוי כוח מתמשך, והיית צריכה להעביר בעלות, מבחינה מהותית, זה משפטית הרבה יותר חזק. כלומר, את זאת אני, את הרגליים שלי, את הפה שלי, זה כאילו אני מתייצבת בדואר ומדברת. את לא מדברת בשמי, את מדברת במקומי, את נכנסת לנעליי. במלוא מובן המילה. בסדר? עכשיו, הבדל נוסף, זה מועד תחילת התוקף, כלומר, מתי מתחיל ייפוי כוח רגיל? אם אני חותמת לך, כרמלה, עכשיו, זה עכשיו נכנס לתוקף. אני חתמתי לך עכשיו על ייפוי כוח רגיל, ואת הולכת בשמי, ואת עושה מה שאני ביקשתי שתעשי בשמי. לעומת זאת, ייפוי כוח מתמשך, זה לא נכנס לתוקף. נגיד היום חותמים, מפקידים את זה אצל האפוטרופוס הכללי, זה מופקד שם, בדיוק כמו צוואה, צוואה שהופקדה לא אומר שהבן אדם נפטר. אותו דבר, ייפוי כוח מתמשך שמופקד לא אומר שזה הופעל. אוקיי, אנחנו משאירים את זה לעת הצורך, וזה לא מופעל בכלל. מתי זה מופעל? שוב, כאשר אנחנו מקבלים, איננו יכולים לקבל החלטות על עצמנו, ולפי המנגנון שקבענו בתוך ייפוי הכוח. איך ייקבע? אוקיי?
מועד סיום תוקף זה כאשר בן אדם נפטר, אוקיי? והייפוי כוח רגיל מסתיים ברגע שייפוי כוח מתמשך מתחיל, והמבחן הוא האם נפגע כושר השיפוט של האדם. אם, למשל, דוגמה, אבא נותן ייפוי כוח לבן שלו ללכת לבנק, אם הבן מבין שהאבא לא צלול ולא מבין בדבר, זה יהיה לא נכון ולא חוקי להשתמש בייפוי כוח רגיל. עזבו שהבנק לא מכבד ייפוי כוח רגילים, לבנק יש נוסחים משלו, ואפשר לעשות ייפוי כוח נוטריוני לעניינים הרכושיים, שזה ייפוי כוח מאוד חזק, לפי חוק הנוטריוני. Okay? אז יש לנו ייפוי כוח לפי חוקים שונים. היום אנחנו מדברים על ייפוי הכוח לפי חוק הכשרות המשפטית. עכשיו, יש חלופות כדי לעזור, נגיד, להורים שלנו, או כדי לשמור על עצמנו, בעצם שלא חייבים לעשות ייפוי כוח מתמשך, אם המטרה שלנו היא למשל לשמור על חשבון הבנק שלנו, שהילדים שלנו יוכלו לבצע פעולות, אוקיי? אז אנחנו יכולים לעשות למשל שותף לחשבון. אבל שותף לחשבון צריך להבין שזה בעלות מלאה, זה לא בעלות במחצית הסכום. ולכן זה קצת פוגע בפרטיות שלנו, כן? אם אנחנו שמים את הבן שלנו, את הבת שלנו כשותפים לחשבון, הם יכולים לרוקן, כאילו ממש ככה, את החשבון. ולכן, עוד יותר אם הם עצמאים למשל, הכסף שבחשבון הוא שלהם לכל דבר ועניין, אז הם צריכים לדווח עליו לרואה חשבון וכו'. יש אופן דיווח מיוחד, אבל עדיין זה סוגיה לטפל בה. זאת אומרת, צריך לשקול אם זה הדבר הנכון לעשות, לצרף את הילדים שלנו לחשבון הבנק שלנו כשותפים. כי שותף זה דרגת בעלות מאוד גבוהה, כמו קניין במקרקעין, כן? בעלות במקרקעין. יש אפשרות לרשום מערת אזהרה, למשל, על הימנעות מעשיית עסקה, אם אנחנו לא רוצים שההורים שלנו ימכרו את הדירה מתחת למחיר השוק, שמישהו יעבוד עליהם, שאנחנו רואים שהם נחלשים, שכושר השיפוט שלהם, אתם יודעים, לפעמים זה הולך ובא, זה לא משהו דיכוטומי, זה משהו שלוקח זמן, ואנחנו מפחדים שחלילה מישהו יעקוץ אותם, ויש ממש מקרים כאלה, של שכנים שיושבים אצל אנשים, ומשכנים אותם למכור את הבית, ובמחיר לא מחיר, אז אנחנו יכולים לרשום הערת אזהרה, להימנעות מעשיית עסקה, או שצריך הסכמה של הילדים. אוקיי? לא חייבים לעשות ייפוי כוח מתמשך כדי להגן על נכסים. אפשר למנות מורשה חתימה נוסף בחשבון. כן? שלמשל, העברות מעל 200,000 שקל ידרשו חתימה נוספת. גם זאת דרך להגן על עצמנו או על ההורים שלנו. תומך בקבלת החלטות זה מסמך אחר שנכנס גם כן במסגרת הרפורמה ב-2017, לא נתעכב על זה עכשיו, זה בעיקר לאנשים עם מוגבלויות, שבעצם רוצים לשמור על העצמאות שלהם, זה כלי מאוד מאוד יפה שאפשר להתמנות כתומך בקבלת החלטות, ואם מתמנים כתומך בקבלת החלטות, אז אפשר ללוות את אותו בן אדם לכל מקום, לתווך לו את זה בשפה פשוטה, מובנת, ואז לעזור לו לקבל החלטה. כמובן שמי שמקבל את ההחלטה זה הבן אדם עצמו ולא התומך. אבל צריך למנות אותו, וזה הליך של בית משפט, אבל זאת גם אפשרות, לא חייבים לעשות ייפוי כוח מתמשך. וכמובן יש את הייפוי כוח מתמשך שעליו אנחנו מדברים. בסדר? אז זה חלופות שצריך להעדיף את האמצעי ששולל כמה שפחות את האוטונומיה של הפרט. עכשיו, יש לנו 6 שחקנים. יש לנו את הממנה, את מיופה הכוח, את עורך הדין, את האדם מיודע, לפעמים יש, לפעמים אין, תכף נדבר עליו, את האפוטרופוס הכללי, זה המוסד שאחראי על הכל, ובית משפט במקרה הצורך. אז אנחנו נדבר רגע על כל אחד מהם, שתכירו. הממנה הוא חייב להיות מעל גיל 18, וכמובן הוא חייב להיות צלול בדעתו. אם יש אנשים עם מוגבלויות, אז יש אנשים שעושים התאמות, כלומר מגיעים לעריכת ייפוי הכוח, ועוזרים בלהעביר את המסרים. כלומר, המחוקק רוצה שכמה שיותר אנשים יעשו ייפוי כוח מתמשך, ולכן הוא עושה התאמות לאנשים עם מוגבלויות. כאשר מה שמנחה את שני הצדדים זה עקרון רצון האדם, מה הוא רוצה, איך הוא רוצה, לאו דווקא מה טוב לו, והוא יכול למנות, הממנה יכול למנות בן אדם אחד או יותר, לעניין אחד או יותר. כלומר, הוא יכול למנות בן אחד לכל העניינים שלו, גם האישיים, גם הרפואיים, גם האישיים.
או שהוא יכול למנות ילד לכל נושא, למשל אם הבת היא יותר, היא עוסקת בתחום הרפואה, אז למנות אותה בתחום הרפואי, והבן עוסק בבנק, אז למנות אותו בתחום הרכושי, כלומר, אפשר, אם אפשר לשים מיוט, אני אודה לכם, אפשר למנות כל אחד בתחום שלו, ואפשר למנות אותם ביחד ולחוד בכל העניינים, אוקיי? אז העניינים זה עניינים אישיים, רפואיים ורכושיים. עכשיו, הממנה יכול, לא חייב, זה זכות, זה לא חובה, לרשום הנחיות מקדימות. למשל, זה בעצם, זה הנחיות למיופה כוח איך לפעול, בסדר? למשל, אני מבקשת שמיופה הכוח ייתן מתנות לימי ההולדת של הנכדים עד 150 שקל למתנה. כלומר, הסבתא יושבת בסלון, היא חוגגת עם כולם, היא לא איתנו מהבחינה המנטלית, אבל היא נמצאת פיזית, והיא רוצה שהילדים ידעו שהם קיבלו ממנה מתנה. אז אפשר לכתוב מה היא מבקשת. אם אזדקק חלילה לטיפול סיעודי, יבקש שיזכירו עבורי מטפלת אישה ולא מטפל גבר. או אני מעדיפה להיות מטופלת בבית ולא בבית אבות. אלו הנחיות שניתן, אך לא חובה, לכתוב למיופה הכוח כדי לסייע להם לקבל החלטות ולפעול בשמנו. אוקיי, אני מעוניין להמשיך לשמור שבת, לשמור על כשרות, אני מורה שלא לחלק את תכשיטי עד ליום מותי, לא להכיל אותי אוכל מטוגן וכו'. כמובן שיש מסמך נוסף, לא יודעת אם אתם יודעים, שנקרא חוק החולה הנוטה למות, אוקיי? ויש מסמך שאפשר למלא לגבי סוף החיים. ייפוי כוח מתמשך זו לא המטרה שלו. באופן מפורש כתוב שאנחנו לא יכולים להתייחס לעניינים שחוק החולה הנוטה למות מתייחס אליהם, שזה למשל להאריך את חיי באמצעים מלאכותיים, הנשמות, שבירת צלעות, כל הדברים האלה אפשר למלא במסגרת חוק החולה הנוטה למות, והגוף האחראי על זה, זה בעצם משרד הבריאות, זה לא האפוטרופוס הכללי. אז זה חשוב לדעת, יש אנשים שעדיין מבקשים להתייחס לזה והנייר סופג הכל, אבל אני חייבת לומר לכם שמבחינה חוקית אין לזה שיניים. זה שיש לנו רופאים מקסימים ומתחשבים בבני המשפחה ושואלים, ייפוי כוח מתמשך יכול לסייע בעניין הזה, להביע את הרצון שהיה לאדם, אבל הוא לא מורה מהבחינה החוקית, בסדר? אוקיי, עכשיו יש דבר כזה שנקרא סעיף יוליסס. סעיף יוליסס הוא סעיף כובל. יוליסס היה מלאך לפי המיתולוגיה שכבל את עצמו לתורן כדי לא להתפתות לקפוץ לסירנה. אם אפשר בבקשה לשים על יאללה, אני מיוט, תכף נכנסת להתקלח. אם אפשר לשים במיוט עוד אני מעט, אודה לך. רגע, מה, עד שיש לי חופש? הילה? אבל את לא רוצה לצאת? אוקיי, שמתי אותה במיוט, אני מתנצלת. אוקיי, זהו. רק שנייה, נחזור לענייננו. אז הזכות לבטל זה אומר ככה, למשל אני ממנה מישהו היום להיות מיופה הכוח שלי, וייפוי הכוח נכנס לתוקף, כלומר אני לא מבינה בדבר, אני כבר דימנטית ולא מבינה ובכלל לא זוכרת שמיניתי אותו, וכשהוא בא להחליט עליי, אני אומרת לו מי מינה אותך בכלל? אני לא רוצה אותך, אתה גונב ממני כסף, הופכים להיות פרנואידים אולי, אתה גנבת ממני כסף, אני לא סומך עליך, אני לא רוצה שתטפל בי, מי מינה אותך בכלל, כל מיני דברים כאלה. אני יכולה היום לסמן שגם אם אני אומרת לך את כל הדברים האלה, תתעלם. תתעלם מהרצון העתידי שלי, כלומר העכשווי, על פני רצוני, תעדיף את רצוני בעבר, כי כשאני עורכת את הייפוי כוח מתמשך, אני יודעת מה אני רוצה ומה לטובתי, ואני סומכת עליך. כמובן שצריך להשתמש בדבר הזה מאוד במשורה, כי אני תמיד בעד לכבד את הרצון של הבן אדם, לשאול אותו מה הוא רוצה. זו הדרך הנכונה לדעתי. אבל אנשים שמכירים את עצמם, שנוטים להתפרצויות זעם, שמכירים שהיו להם דברים כאלה בעבר, בהחלט להם זה יכול להתאים. אז דיברנו על הממנה, אתם זוכרים 6 שחקנים, כרגע אנחנו עוברים לדבר על מיופה הכוח, אז גם מיופה כוח יכול להיות כמו שאמרנו 1 או יותר, ואפשר למנות אותם לפי תחומים שונים.
יחד עם זאת, אפשר למשל למנות אנשים חליפיים. כלומר, למשל, יש לי בן אחד בארץ ובת אחת בחו"ל. אז אני יכולה למנות את הבן בארץ לכל העניינים, ואת הבת בחו"ל כחליפית, בסדר? או מי שיותר רחוק מבחינה גיאוגרפית, לאו דווקא חו"ל, כן? או נגיד יש מיופה כוח שהוא יותר עסוק, יש אולי ילדים שהם יותר קרובים אלינו, יותר גיאוגרפית, יותר פנויים, ויש ילדים שאנחנו לא רוצים שירגישו שאנחנו מציקים להם, או שהם מאוד מאוד עסוקים, ואני יודעת שהם לא יוכלו למלא את התפקיד שלהם כמו שצריך, אז עדיף אולי רק ליתר ביטחון לשים אותם כחליפים, גם שלא יעלבו שלא הכנסנו אותם, יש פה כל מיני דברים רגישים, כל משפחה והמארג המשפחתי שלה, אבל כמובן שחשוב לעשות את הבחירה הנכונה, בסדר? ולקבל ייעוץ נכון לגבי איך למנות את מיופה הכוח, באילו תחומים, וגם להתייחס לעניין אם הם יפעלו ביחד, במשותף או לחוד, זה מאוד מאוד משמעותי, בעיקר מול הבנקים וגופים שלישיים. אז המיופה כוח צריך להיות בגיר, מעל גיל 18, יחיד, הכוונה הוא לא יכול להיות חברה, אוקיי? זה צריך להיות בן אדם פרטי, מישהו שכמובן לא מונה לו אפוטרופוס, ושאין לגביו ייפוי כוח בתוקף, וגם הוא לא יכול להיות מיופה כוח של יותר משלושה אנשים, שימו לב, לפעמים משפחה עושים בתוך אחד של השני, כאילו עושים לזה טובה, לזה טובה, לזה טובה, פתאום הם לא יודעים שהם כבר מיופה כוח של שלושה אנשים, ולא יכולים בעצם לשמש כמיופה כוח. הרציונל הוא שרוצים, המחוקק מעוניין, שמיופה כוח יהיה פנוי לטפל רק במישהו אחד, ולא בהמון אנשים. כמובן שמיופה הכוח לא יכול להיות הרופא שלכם, או מישהו שנותן לכם שירותים תמורת תשלום, כן? נגיד אתם גרים אצל מישהו, אז הוא לא יכול להיות המזכיר שלכם, הוא לא יכול להיות עורך דין שעורך את הייפוי כוח, כל זה מונע ניגוד עניינים, בסדר? עכשיו שימו לב, מיופה הכוח לא יכול לעשות הכל. זה שמישהו מונה למיופה כוח, זה לא אומר שיש לו בעלות למשל על דברים שהם עניינים אישיים ממש, כאילו זה מעשה אישי זה נקרא בחוק. מה זה אומר? למשל בן אדם, המיופה כוח לא יכול להחליט, תקשיב אבא, אנחנו כולנו התאסלמנו עכשיו, אני רוצה שנעבור לאסלאם. או הוא לא יכול להגיד לך, אבא, תקשיב, אני רוצה עכשיו לאמץ ילד בשמך, או אישה, נגיד, שמיופת כוח של בעלה, נגיד, תמיד רצינו לאמץ ילד, אני אחתום בשמו על אימוץ. אין דבר כזה, אוקיי? המרת דעת, אימוץ, זה מעשה אישי, בן אדם לא, מיופה כוח לא רשאי לעשות את הדברים האלה. עכשיו, יש דברים שאם הממנה לא ירשום במפורש, מיופה הכוח לא יוכל לעשות את זה בשמו. גם פה מדובר דברים שהם בלב פנימה. למשל, תרומות, מתנות, הלוואות, או מוצר פנסיוני, זאת אומרת שינוי השקעות, אם אני אוהב סיכון, לא אוהב סיכון, אף אחד לא יוכל להחליט בשמי אם לשנות מסלול השקעה, כן, בחסכונות שלי ובהשקעות שלי, אם אני לא נתתי הנחיה מפורשת לעניין, כלומר אם אני לא כותבת בייפוי כוח מתמשך, שאני מאשרת עם ייפוי הכוח שלי לשנות מסלולי השקעה בהשקעות שלי, אז הוא לא יוכל לעשות את זה. וחשוב להקפיד שאם אתם רוצים, לאפשר לו לציין את זה. זה אזור מיוחד שנקרא הנחיות מפורשות, ושם אתם אומרים, כלומר, אם המיופה כוח, נגיד הבת שלכם, יש לכם נכדים, והבת היא מיופת כוח, היא לא יכולה להחליט בשמכם שהייתם רוצים לתת הלוואה לנכד שילך לאוניברסיטה ללמוד. נכון שהייתם רוצים, אבל אם לא תכתבו את זה במפורש שאתם מאפשרים לה לתת הלוואה מהחשבונות שלכם, היא לא תוכל לעשות את זה. כנ"ל לגבי מתנות, אם אתם לא כותבים שאתם מאשרים לה לתת מתנות שאינן נהוגות, אני לא מדברת על מתנות קטנות, אני מדברת על למשל עגלה שעולה 8,000 שקל עם לידת תינוק, או מתנות לחתונות, השתתפות בחתונות בשמכם. אי אפשר לכתוב צ'ק על 5,000 שקל לחתונה, אלא אם כן אתם תיתנו הוראה מפורשת שאתם מאשרים לה לתת סכומים כאלה. אז אמרנו 4 דברים לתת עליהם את הדעת, מתנות, הלוואות, תרומות ומוצר פנסיוני. דבר נוסף שמיופה כוח לא יכול לעשות על דעת עצמו, זה למכור את הנכס שלכם. להשכיר אפשר, כי זה לא העברת בעלות,
אבל למכור רק אם אתם כותבים במפורש שאתם מאשרים לו למכור. וכמובן גם סכומים מעל 100,000 שקל. צריך לכתוב במפורש אם אתם מאשרים להעביר מעל 100,000 שקל. כמובן, ובלבד זה לטובתכם ולטיפול בכם וברווחתכם. אז העקרונות שמיופה הכוח צריך לפעול עליהם הם מאוד ברורים לכולם. כמובן, כיבוד הממנה, להגביל מעלית את הזכויות שלו, להתייעץ עם גורמים שונים, למשל אם צריך לעשות ניתוח קטרקט, אז לדבר עם כמה רופאי עיניים, לשקף את זה לממנה בצורה מובנת, לשמור כמה שיותר על העצמאות שלו, אוקיי? ועל ערכיו התרבותיים. ואיך הוא אמור לקבל החלטות? אז קודם כל, אם יש הנחיות מקדימות, בהתאם להנחיות המקדימות. אם אין הנחיות מקדימות, אז לשאול אותו מה הרצון שלך. אם לא ניתן לברר את דעתו, מתחקים אחר רצונו בעבר. וגם אם זה אי אפשר, רק אז בהתאם לטובתו. שימו לב שטובתו זה דרגה רביעית. וכמו שאמרנו, סעיף 5 פה בשקף מדבר על אותו סעיף יוליסס, סעיף כובל, שהממנה רשאי לקבוע שמיופה הכוח יעדיף את רצונו הקודם על העכשווי, אוקיי? וכמובן, אם הממנה לא יודע מה לעשות, והוא מתלבט ואין לו פתרון, תמיד הוא יכול לפנות לבית משפט. חובת הידוע של מיופה הכוח, אנחנו עדיין בשחקן השני מיופה הכוח. הוא צריך להודיע לגורמים הרלוונטיים שהתנאי יתקיים. כלומר, איך האפוטרופוס הכללי ידע שצריך להפעיל את הייפוי כוח מתמשך? המיופה כוח יודיע לו. מודיעים לו את זה היום הכל בצורה מקוונת, דרך מערכת זיהוי ממשלתי, אוקיי? שכדאי שיהיה לכם חשבון, זה מין מערכת שבעצם מרכזת את כל הדברים שיש לכם בכל מוסד במדינה, רשות המיסים, בנקים, חברות ביטוח וכו'. עושים רישום פעם אחת, המערכת מזהה אתכם שזה אתם, לפי טלפון ומייל ואשראי, עושים כל מיני הצלבות, ומאוד חשוב שיהיה לכם חשבון באזור זיהוי ממשלתי. דרך האזור זיהוי ממשלתי אפשר לעשות המון דברים, להעביר בעלות, הרבה דברים שלא קשורים לייפוי כוח מתמשך. אבל גם ייפוי כוח מתמשך אפשר להפעיל דרך האזור זיהוי ממשלתי. אפשר גם פיזית, לגשת פשוט למשרדים ולהגיש. אז בעצם המיופה כוח צריך להודיע על הפעלת ייפוי הכוח, אוקיי? בתנאים שהתקיימו, אם זה היה למשל תנאי של אני רוצה שמי שיקבע זה רופא פסיכוגריאטר מקופת חולים כך בסניף הזה והזה, אז צריך לצרף את האסמכתה של אותו רופא, אוקיי? כמובן שאם הבן אדם נפטר צריך להודיע לאפוטרופוס הכללי שהוא נפטר, ותמיד, תמיד, תמיד, תמיד אפשר להתפטר, כלומר מיופה הכוח, אם הוא לא מעוניין יותר לשמש בתפקיד, הוא צריך להודיע את זה בכתב לממנה עצמו כשהוא צלול, וכאשר אינו צלול הוא מודיע את זה למי שמטפל בו. עכשיו אנחנו בשחקן השלישי. דיברנו עד עכשיו על הממנה ועל מיופה הכוח, ואנחנו עכשיו מדברים על האדם המיודע. האדם המיודע הוא בעצם כמו האלטרנטיבה למפקח על האפוטרופוס. אם אנחנו עושים אפוטרופסות, אז יש אפוטרופוס ויש את המפקח על האפוטרופוס. אדם מיודע זה לא חובה למנות בכלל, נתקלתי במעט מאוד אנשים שממנים, זה כאשר אנחנו רוצים שמישהו יפקח על המיופה כוח. זה יכול להיות שכנה, אח או אחות, דודה, מישהו מכר, חבר, שאתם רוצים שמיופה הכוח יודיע לו, למשל מדי פעם, אתם ממש מציינים, נגיד כל 3 חודשים, או כל פעם שאני נכנס לאשפוז, אני רוצה שמיופה הכוח יודיע. עכשיו, אין לו באמת למעשה לאותו אדם מיודע שיניים. כלומר, הוא לא חותם על המסמך, הוא לא חלק מהחתימות, הוא נמצא שם, והוא מטיל קצת חובת ידוע למיופה כוח. כלומר, כשמיופה הכוח ירצה להפעיל את ייפוי הכוח, צריך להראות לאפוטרופוס הכללי שהוא הודיע לאדם המיודע שהוא הולך להפעיל את הייפוי כוח. והאדם המיודע יכול להיות שומר סף כזה, לבוא לאשפוז, לראות שמתנהגים בממנה יפה, אין לו שיניים אמיתיות מבחינה אופרטיבית, אבל הוא סוג של מפקח. אז אם רוצים, אפשר למנות אדם כזה, כדאי כמובן לידע אותו,
השחקן החמישי זה עורך ייפוי הכוח המתמשך. מי שעורך ייפוי כוח מתמשך, הוא צריך, אם זה רק בתחום הרפואי, אמרנו לא צריך עורך דין. אפשר לגשת לעובד סוציאלית ולערוך את זה שם רק בתחום הרפואי. אבל אם רוצים בצורה כוללת, גם בעניינים הרכושיים וגם בעניינים האישיים, אז צריך עורך דין שהוסמך לכך. לא כל עורך דין יכול לעשות את זה. רק עורך דין שעבר השתלמות ועובר השתלמויות עומק אצל האפוטרופוס הכללי. אז חייב לעבור הכשרה, הוא חייב להיות עורך דין בלשכת עורכי הדין, תוודאו שיש לו תעודת עורך דין בתוקף, תוודאו שהוא עבר את ההכשרה, שיראה לכם תעודה, תוודאו שיש לו כרטיס חכם, בלי כרטיס חכם, שהוא אלקטרוני ויש חתימה אלקטרונית, והמערכת מזהה שזה אותו עורך דין, אי אפשר פשוט לערוך מסמך ואי אפשר להגיש אותו. השחקן החמישי זה האפוטרופוס הכללי, זה בעצם המוסד שאחראי על הכל. הוא בעצם מנהל את המאגר של כל הייפויי כוח המופקדים. הוא בעצם הכתובת לדווח לו על סיום תוקף, על תחילת תוקף, על החלפת ממנים. אפשר לשנות את ייפוי הכוח המתמשך. יש שני סוגים של שינויים. אפשר לשנות בצורה טכנית, שזה שיניתי את הכתובת מייל, שיניתי את הכתובת מגורים, שיניתי את הטלפון, ואז מעדכנים בסך הכל את האפוטרופוס הכללי באותו אזור שאישי, באזור זיהוי ממשלתי, וזה לא מצריך עריכת ייפוי כוח מתמשך חדש, כי אלו פרטים טכניים בלבד. אבל אם רוצים לעשות שינוי מהותי, כמו למשל למנות מישהו אחר, או מישהו נגיד נפטר חלילה מהמיופי כוח ורוצים למנות מישהו אחר, או לשנות, זה שינוי מהותי, אז צריך לערוך ייפוי כוח מתמשך חדש. אז האפוטרופוס הכללי, הוא נותן בעצם את האישור שזה הופקד, וגם את האישור שזה הופעל, במידה וצריכים להפעיל את זה, הוא נותן את האישורים האלה, זה חותמת בכל עמוד ועמוד. והוא שולח תזכורת אחת ל3 שנים, הוא אומר לכם, אתם זוכרים שמיניתם את כך וכך, אתם זוכרים שאתם מיופי כוח של כך וכך, הכל בסדר, אם אתם לא חוזרים אליי, הכל ממשיך. הוא גם מוסר מידע לגורמים שונים, כמו שאמרנו בתחילת ההרצאה, הוא עונה לשופט, אם למשל השופט שואל אם מופקד שם ייפוי כוח מתמשך, אז האפוטרופוס הכללי משיב לו אם מופקד או לא הופקד. השחקן השישי והאחרון הוא בית משפט. בית משפט, כמו שאמרנו, אם מישהו מבקש ממנו אפוטרופוס, צו למינוי אפוטרופוס, אז הוא בודק אם מופקד ייפוי כוח מתמשך או לא אצל האפוטרופוס הכללי. הוא גם נותן, הוא יכול לתת הוראות למיופה כוח, אם מיופה הכוח מבקש, אז הוא יכול לתת לו הוראות, לפתור אותו מהוראות. נכון שבהנחיות המקדימות אבא שלך כתב שאתה צריך לקחת אותו כל 3 חודשים לטיפול כזה או אחר, אני פותר אותך מזה. הוא יכול לפתור אנשים מהנחיות מקדימות, מהנחיות שבעצם הם חתמו עליהם שהם יקיימו אותה. הוא יכול לאשר ביצוע פעולות ברכוש, אוקיי? למשל, למכור בית, הוא יכול להתערב, ותמיד מה שבית משפט קובע זה מעל הכל. אבל בקושי מגיעים אליו לעתים מאוד נדירות, אם ייפוי כוח מתמשך. כמו שאמרנו, זה כלי הסכמי, זה חוזה, שמכבדים אותו כל עוד הוא חתום. אז שלבי חייו של ייפוי הכוח המתמשך, זה בעצם עריכה וחתימה בפני עורך דין שהוסמך לכך, הפקדה אצל האפוטרופוס הכללי, תחילת תוקף, או לא, יכול להיות שהוא לעולם לא ייכנס לתוקף. וסיום תוקף כאשר הבן אדם נפטר, או כאשר הבן אדם מבטל אותו, גם זאת אפשרות. למשל, אם פתאום מישהו מתחרט ולא רוצה לתת ייפוי כוח למישהו, הוא יכול לבטל אותו. השאלה, מה כדאי? האם כדאי למנות מישהו אחד, או יותר? אז אם ממנים מישהו אחד, זה מאוד מקל על ביצוע הנחיות. כלומר, הוא לא צריך להתייעץ עם אף אחד, הוא עושה מה שנראה לו לנכון, וזה מצוין. אבל אם זה פוקע, כלומר קורה משהו לאותו בן אדם, לא קורה משהו, כלומר הוא לא יכול לתפקד כמיופה כוח יותר, אז כדאי למנות לפחות מיופה אחד חליפי. עכשיו שימו לב שהחליפי ייכנס לנעליו רק אם אותו מיופה כוח אינו מסוגל מבחינה מנטלית לתפקד. כלומר אם הוא נפל ושבר את הרגל, אז הוא עדיין מיופה כוח.
אנחנו מדברים רק אם בן אדם נפטר או אינו כשיר שכלית, זאת אומרת מנטלית, קוגניטיבית, נפגע לו כושר השיפוט, אז נכנס בנעליו מיופה הכוח החליפי. אפשר למנות מספר מיופי כוח, אבל כמו שהזכרנו קודם, כדאי לבחור באנשים שיוכלו לפעול ביניהם בשיתוף פעולה, לא אחים מסוכסכים, עדיף אנשים שהם בקשר טוב ביחד, אוקיי? כדאי לקבוע מראש איך הם יפעלו. האם הם יפעלו במשותף, שזה אומר שהבנק יבקש חתימה של כולם, כלומר אם מישהו עכשיו נמצא בחופשה משפחתית עם המשפחה שלו, וצריך להפעיל את הייפוי כוח מתמשך, או צריך לעשות פעולה בבנק, ואח אחד בארץ, הוא לא יוכל לעשות את הפעולה הזאת בלי חתימה של האח שלו בחו"ל, אם האבא או האמא או מי מינה אותם במשותף. יש בזה קושי מאוד משמעותי במשותף. מצד שני, יש אנשים שמעדיפים במשותף, כי הם אומרים, אני רוצה שהכל יהיה שקוף, שכולם ידעו על מה חותמים, שלא חלילה אח אחד יחתום, ולא יידע את האח השני, ואז יהיה להם סכסוך, אני רוצה הכל שיהיה ביחד. אז תלוי, צריך לשקול את הדברים האלה, לחשוב, והכל בהתאם לנסיבות. כלומר, כל משפחה והסיפור שלה. אפשר לקבוע בנפרד, ביחד או לחוד, בהסכמה, או אפילו בהכרעת גורם אחר, צד ג', בוררת. אז מ-2017, שזה יצא לעולמנו, בא לעולמנו באוקטובר 17, ועד היום, כל הזמן התחום הזה מתפתח. עורכי דין הם חלוצים בעניין הזה, המון מכתבים מול הבנקים, המון פגישות בין האפוטרופוס הכללי ליושב ראש הבנקים, כדי להגיע בעצם הנחיות שהבנקים יכבדו. היו הרבה קשיים בהתחלה, וכל הזמן יש חידושים והקלות. גם הקורונה הביאה לנו הקלה, למשל, שהיום היא כבר שטנץ, שאני יכולה לאמת מיופה כוח מרחוק. כלומר, מיופה כוח לא חייב להיות נוכח בחתימה. אני יכולה לעשות איתו היוועדות חזותית, להקליט את החתימה, הוא חותם, מחזיר לי את זה בסריקה, אני מכניסה את הסריקה לתוך המסמך, שמהווה חלק בלתי נפרד מהמסמך, ומגישים. כלומר, זה מאוד עזר לאנשים שנמצאים בחו"ל, לאנשים שנמצאים רחוק, וכן רוצים להיות מיופה כוח. אז היום, אימות מיופה כוח בהיוועדות חזותית זה חידוש. חידוש נוסף. לא צריך נוטריון למה שאמרת, לפעולה הזאת שאמרת עכשיו? לא צריך נוטריון? שוב, אנחנו מדברים על ייפוי כוח מתמשך. אז לא, זה בדיוק, את צודקת. מישהו שיבדוק את המסמכים. אז זהו, שלא. זה מה שמדהים. זה מה שמדהים. כלומר, ייפוי כוח מתמשך בעצמו מאפשר לעורך דין שעבר הסמכה, לעשות היוועדות חזותית. יש לנו בדיוק הוראות איך עושים את ההיוועדות חזותית. הבן אדם מציג לי, למשל, תעודת זהות ליד הפנים, אני עושה צילום מסך, אוקיי? אני מקליטה את השיחה, ואני ממלאה טופס מיוחד הצהרה שלי, שאני גם מצרפת. זה פשוט פרטים טכניים, אז לא מצאתי לנכון להגיד את זה, אבל בעיקרון יש חידוש, שהוא רק לעורכי דין בתחום של ייפוי כוח מתמשך, שזה אם את רוצה אלטרנטיבה לנוטריון. אז אמנם העורך דין לא חייב להיות נוטריון, וזה רק במסגרת ייפוי כוח מתמשך, אבל זה חידוש מאוד מקדם, מאוד מקדם, שהאפוטרופוס הכללי מכבד, לאור הקשיים שהיו בקורונה, וכמובן גם היום לצערי. בסדר? אז יש אימות מיופה כוח בהיוועדות חזותית, שעורך דין רגיל שעבר הסמכה ולא נוטריון, יכול לבצע. בסדר? כמובן שזה לא תקף לממנה עצמו. את הממנה עצמו חייב נוכחות פיזית שלו, ושעורך דין יראה אותו. ההנחיות מפורשות והוראות בהתאם למסמך הבנות וולונטרי. מה זה אומר? חידוש נוסף, זה שבנקים רשמו סוף סוף איך הם רוצים שיהיה כתוב במפורש כל מיני הוראות להעברות כספים, להשקעות של כספים. יש מסמך הנחיות מפורשות באינטרנט, שזה מסמך וולונטרי שהוציאו הבנקים, וצריך להקפיד לרשום את זה בנוסח שהם ביקשו. אם זה יהיה רשום בנוסח שהם ביקשו, אז הסיכויים מאוד גדלים לכך שיכבדו את ההנחיות של הממנה. אוקיי? ולא יעמיסו קשיים. שינוי נוסף,
זה שינוי או הוספה של הנחיות. זה עוד לא נכנס לתוקף, זה ממש בימים האלה, עובדים על זה בשיא, זאת אומרת זה היה אמור להתפרסם ביום ראשון, ובגלל המצב דוחים את זה טיפה, אבל אוטוטו עומד לצאת, שהרי מה קורה? אנשים שערכו ייפוי כוח מתמשך ב-2017 או 2018, לא הייתה לנו אפשרות לכתוב למשל הנחיות מפורשות כמו שאנחנו כותבים היום, לא היה אז את ההנחיות המפורשות של הבנקים, לא היו שם הרבה דברים שלמדנו תוך כדי תנועה מה הבנקים רוצים, כמו התייחסות לכרטיסי אשראי, ביחד ולחוד, כל מיני דברים למשל של מוצרים פנסיונים, המון המון הבהרות שיצאו במהלך השנים, הלכו ושכללו ושיפרו בעצם את ייפוי הכוח המתמשך, ואז נוצר מצב שאנשים שערכו ייפוי כוח מתמשך לפני הרבה שנים, אין להם מה שצריך, לעומת אנשים שעורכים היום. ולכן, עכשיו הולך להיות שינוי, שיהיה אפשר להוסיף מסמך, להוסיף הנחיות מקדימות, לשנות אותם, לתקן אותם, שזה לא שינוי מהותי, שימו לב, שינוי מהותי, אתם זוכרים, אמרנו, למשל, כשאני משנה את המיופה כוח. במסגרת השינוי הזה, אי אפשר עכשיו להגיד, טוב, אני רוצה מיופה כוח אחר. לא. אבל כן אפשר להוסיף הנחיות מפורשות, ולהתייחס אליהן בכלל, וכן אפשר להוסיף הנחיות אישיות, אוקיי? בהנחיות המקדימות. אז זאת אומרת, זה שינוי שאוטוטו נכנס לתוקף, וצריך להיות עם יד על הדופק. אז היתרונות של ייפוי כוח מתמשך זה מצמצם מחלוקות, לדוגמה, אם אבא נוטה לתת לבן מסוים כסף, עזרה כל חודש, אז הוא יכול לוודא שהילדים ימשיכו, המיופה כוח ימשיכו לעשות את זה עבורו, אם הוא לא יוכל לעשות את זה במקום. ואז זה מונע מחלוקת בין הילדים, הם יודעים מה אבא רצה, חתמתי שזה מה שאני אעשה, אני מעביר לאח שלי, וככה שומרים גם על האח וגם מונעים סכסוך. אפשר למשל אם מישהו מתחתן בשנית והוא לא רוצה שהילדים יוציאו את האישה מהבית, אפשר להגן עליה, לתת לה זכויות בייפוי כוח מתמשך להגיד אני מבקש שלא יוציאו אותה, והם חותמים על זה הילדים שהם מקבלים את זה והם ידאגו לה לשלם ככה, לשלם אחרת וכו'. כי זה עוד לא נפתר, כלומר אפשר לכתוב את זה גם בצבא, אבל צבא זה רק לאחר המוות. הבעיה זה אם מוציאים למשל את הבן אדם למוסד סיעודי, ואז האישה נשארת בבית שהוא לא שלה. אוקיי? מבוגרים שמפחדים שימנו להם אפוטרופוס, אוקיי? אין צורך לדווח הוצאות כלכליות כמו אפוטרופוס שמדווח למפקח. אין התערבות כמעט בכלל של בית משפט, זה מאפשר אוטונומיה, עצמאות ושליטה. זה הכל. זאת ההרצאה, אני מקווה שהוספתי לכם, בואו נראה מה יש פה בצ'אט.